תודה רבה, נתי, על האפשרות לבוא ולשתף את הסיפור חיים שלי, ונעים מאוד לכולם. אני יודע שאני לא הכי ברור, אבל אני יודע שלאט לאט המוח שלנו, שלכם, יעשה את האדפטציה לדיבור שלי, ותראו שתבינו אותי חלק. אז נעים מאוד, אני אוהד, אני בן 47, אני מרצה כבר 30 שנה את סיפור חיי, ואני גם עובד משרה מלאה בחברת גט, גט אקסי של המוניות, כמהנדס בדיקות במחלקת הפיתוח. אז אני גם נשוי, ויש לי שני ילדים, ואישה כמובן, אשתי קוראים פזית, שמדבר עליה בהמשך. וליבי ודרור, שאספר לכם איך הם הגיעו לעולם הזה, בדרך מאוד יצירתית, אני חייב להגיד. וכן, הם ילדים מאוד יפים, הם מאוד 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 דומים לשכן שלנו, סתם בצחוק. אגב, אני מאוד אוהב צחוק, אני מאוד אוהב הומור, אני מאוד אוהב לצחוק על הנכות שלי, ועל אשתי כמובן, איך לא. אז תהיו מוכנים להומור שחור, תהיו פתוחים. אז כמו שאתם יודעים ושומעים וראיתם, אני אדם שמרותק לכיסא גלגלים. לנכות שלי קוראים שיתוק מוחין, אבל אני רוצה לספר לכם איך זכיתי בשיתוק המוחין. בגיל חצי שנה קיבלתי חיסון, וכתוצאה מהחיסון החום התחיל לעלות ולעלות ולעלות, התחלתי לפרקס, ואימא שלי האלופה הזאתי, שתהיה לנו בריאה, זיהתה את זה ברגע הכי נכון מבחינתי, ופשוט לקחה אותי לבית החולים. אז גרנו באשקלון, ואני גם נכה, גם מרוקאי וגם אשקלוני, שזה סיפור שילוב קטלני, ופשוט הביאה אותי לבית החולים, ובבית החולים זרקו אותי לאמבטיה מלאה בקרח. ושם בעצם קיבלתי התכווצות ודלקת קרום המוח, שזה הוביל לשיתוק מוחין. אז איך בעצם הלכה למעשה, מה זה אומר שיתוק מוחין? זה אומר בעיה נוירולוגית שמשפיעה על הדיבור, על העיוותים בפנים, על יד ימין שהיא לא תפקודית בכלל, היא רק מפריעה לי בכפיות עם אשתי. יגידו שזה יתרון, יגידו שזה חיסרון, כל אחד לאיך שהוא אוהב לישון עם בן בת זוגו, ושתי רגליים משותקות לחלוטין, ולכן אני מרותק לכיסא גלגלים. מה שמשאיר לי ביד שמאל שלוש אצבעות עם נכות, ושתי אצבעות בלי נכות. בעצם בזכות שתי האצבעות האלה אני הקמתי משפחה, אני עובד בהייטק כבר הרבה הרבה שנים, אני מרצה, הרצאות שלי נשמעו לחברות הכי גדולות במשק, מגוגל, דרך פייסבוק, לבנקים, ועכשיו בשיתוף פעולה עם נתי, תודה רבה. ובעצם יכולתי לבחור אחרת. יכולתי, מה שנקרא, לוותר, ואף אחד היה כועס עליי. יכולתי להרים ידיים, או יד אחת בעצם, ואף אחד היה כועס עליי. היו מבינים. אבל העדפתי לקחת את האחריות על החיים שלי. וזה בעצם הנושא, אחד הנושאים העיקריים בהרצאה. האחריות שלנו על עצמנו. הרי הכי קל לוותר. הנושא השני העיקרי פה הוא תקרת זכוכית. בעצם לכולנו יש תקרת זכוכית. אבל לצערי הרב לא אנחנו קובעים איפה תקרת הזכוכית. אלא הבני בנות זוג, הילדים, המנהלים, החברים. ובסיפור הבא אני רוצה לשתף אתכם איך אני לא נתתי לאף אחד לשים עליי
תקרת זכוכית. אז פה רואים אותי בערך בגיל 6-7, אז הייתי עוד יפה, עם שיער ורזה, ובעצם הייתי הולך הרבה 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 לים, היינו הרבה הולכים לים, ואני זוכר שהייתי זוחל פיזית, נכון זוחל, כדי להגיע למים ולחזור חזרה לאזור של המשפחה. ואני זוכר שאנשים היו מסתכלים עליי בצורה מאוד מאוד מוזרה, מאוד מוזרה, כאילו שפטו אותי, כאילו החליטו שאני מפגר, החליטו שאני לא יכול, החליטו שאני לא מסוגל, אמרו לי משפטים מאוד מאוד לא נעימים, ובעצם הרגשתי שהחברה שמה עליי תקרת זכוכית. ואני לא מוכן שאף אחד ישים עליי תקרת זכוכית, אף אחד. אז אני מזמין אתכם להאמין בעצמכם ופשוט לא לתת לאף אחד לשים עליכם את התקרת זכוכית הזו. אז אחרי שקצת גדלתי וסיימתי תיכון והבנתי מה אני רוצה לעשות בחיים, הבנתי שאני, יש לי כוחות להשפיע על אנשים ואני מאוד אוהב מחשבים. והחלטתי שאני רוצה לשלב את זה ואת זה. אז התחלתי להרצות ובד בבד התחלתי לימודי מחשבים וסיימתי בהצטיינות והתחלתי לחפש עבודה. ואני זוכר שבחיפושי עבודה פעם לפני 30 שנה, פחות או יותר, היו שולחים קורות חיים עם בול בדואר. כן, פעם זה היה קורה, היינו שולחים קורות חיים בדואר, ועד שהקורות חיים היו מגיעים, ועד שהם היו חוזרים, עד שהתשובות היו מגיעות, היה לקח המון זמן. ואני זוכר שברגע שהורדתי את העובדה שאני אדם עם מגבלה, עם נכות, כמות הרעיונות של הזמינו אותי ילדה פלאים. ואז כשהתקשרתי לתאם את המועד, אז היו מתחילים לגמגם, רגע, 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 כיסא גלגלים, מה זה אומר, רגע, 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 אין גישה, יש גישה. ואז היו מעטים שכן הגעתי לרעיון, ובריאיון אני הרגשתי שלא מסתכלים לי בגובה העיניים. למרות שתכלס אני על כיסא גלגלים ולא כזה גבוה, אז אפשר להסתכל לי בגובה העיניים. ואני זוכר אפילו אחד שאמר לי, תקשיב, אם היית אומר שאתה נכה, כי באיזשהו שלב כבר הורדתי את העובדה הזאת שאני אדם עם מגבלה בקורות חיים, הוא אמר לי, תקשיב, אם היית אומר לי שאתה נכה, בכלל לא הייתי קורא לך, בכלל לא הייתי מזמן אותך. אז אני יכול לבחור להיעלב, אבל אני יכול לבחור בדרך אחרת. הוא אמר לי את האמת, הוא אמר לי את כל מה שכולם חושבים, אבל מפחדים להגיד לי את זה. ואני אוהב אנשים כאלה, שאומרים לי בול בפנים מה הם חושבים עליי או על כל דבר אחר. וככה נמשך הרבה שנים, שנתיים בעצם, שנתיים וחצי, עד שהתחלתי את מקום העבודה הראשון שלי. אני זוכר גם, החיבור למקום העבודה הראשון היה דרך חבר שהכיר חבר שיצא עם הכלב של השכנה, כזה דרך להגיע מתל אביב לאילת דרך חיפה, אבל לא היה אכפת לי, העיקר לעשות את דריכת הרגל הראשונה בהייטק. וככה התחלתי לעבוד בחברת נייס מערכות, הם הראשונים שנתנו לי את הזכות הזו לבוא ולהשמיע את ה... לבוא להראות שזה אפשרי להעסיק אנשים עם מגבלה. אגב, אתמול היה 21 לחודש, שצוין פה בישראל ובעולם, היום הבינלאומי לגיוון והכלה. בהכללה, לכולם בעצם יש מקום בחברה. וככה התחלתי לעבוד, ואחרי חודש בתפקיד פנו אליי הכוח אדם,
אמרו לי, תקשיב, עד, יש לך עוד חבר נכה? עוד מישהו נכה כמוך? אז דבר ראשון, הצלחתי לשנות את הסטיגמה של אדם עם מגבלה, והכנסתי, העברתי את המילה הזאת נכה למצב של הומור, ויותר מזה, החברה עצמה ראתה שזה, ואפילו זה מדהים, כי אני גם מפיק את מה שאני אמור להפיק בתור אדם, לא משנה אם אני עם או בלי מגבלה, גם אני תורם חברתית לחברה, וגם בכל הצוותים שאני הייתי שייך אליהם, התפוקה הייתה מהגבוהה בארגון, וזה גורף לכל השנים שלי בהייטק. וראיתי כי טוב, ובשנים האחרונות, יחד עם עוד 4 נשים מהממות, הקמנו שתי קבוצות. קבוצה אחת שנקראת Differently Abled in Tech, שזה קבוצה בפייסבוק, שהיא מתעסקת אך ורק בהעסקת אנשים עם מגבלה. ויש עוד קבוצת וואטסאפ, שאני מאוד גאה להיות שותף שם, שזה רק למעסיקים, ששם בעצם אנחנו מתדיינים על סוגיות של העסקה של כל מי שנופל תחת גיוון והכלה, שזה אומר ערבים, נכים, הומואים, נשים, דוסים, כל האנשים שנופלים תחת ההגדרה הזו. אני מאוד גאה בדרך הזאת, אני מאוד גאה בהישג הזה, כי בעצם הצלחתי לפתוח דלתות ככה לעוד אנשים במצבי. אז מה אנחנו רואות ורואים פה בסיפור הזה? אנחנו רואים פה כיסא גלגלים שלי שהוא שבור לחלוטין, אנחנו רואים פה מזוודה, והסיפור מאחורי התמונה הזו זה שלפני 9 שנים התחלתי לעבוד בגט, ואחרי שנה וחצי בתפקיד גט החליטו שהם רוצים לקדם אותי ולהיות מנהל, להיות ראש צוות. ועל הדרך גם לנסוע לניו יורק כדי להשיק מוצר שאין לי גם אחראי עליו. ועליתי למטוס וגיליתי שבמטוס אין שירותי נכים, אז אני לא יכול להתפנות. אז מה שנקרא, התאפקתי טוב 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 12 שעות לניו יורק, ושנחתנו אני רק רואה את האסלה. אני רק רוצה לראות שירותים. ובא שוטר אמריקאי גדול ממדים ואומר לי באנגלית, אני אתרגם את זה, אדון יפרח, כיסא הגלגלים שלך שבור לחלוטין. ואני אומר לו, I don't care, לא אכפת לי, שבור לשבור, קח אותי לשירותים, תרים אותי כמו קלה, תרים אותי, תגרור אותי מהשערות, קח אותי לשירותים, אני רק רוצה לראות שירותים. אז אחרי שהייתי בשירותים, הגעתי לשירותים, נפל לי הסימון שאני הופך להיות נכה אמיתי, כי אין לי כיסא גלגלים, אין לי איך להתגלגל, אין לי איך להתקדם. ונתתי לעצמי רגע להבין מה קורה, להתבאס, אפילו לצרוח, אבל ידעתי שאני חייב פתרון. ומצאתי את הפתרון המדהים, ביקשתי, לצערי זה לא פה, ביקשתי שיביאו לי קלנועית, ממש קלנועית כמו של הקיבוצניקים. אז הסתובבתי בניו יורק שבוע שלם, נסיעה עסקית עם קלנועית, ועשיתי את מה שאני צריך. אז תזכרו לכם שגם כשהמצב נראה מה שנקרא קטסטרופה, תמיד יש פתרון, תמיד, פשוט צריך ללכת לשירותים ולחשוב ולהפנים, הפתרון יגיע, אני מבטיח לכם. אז הבטחתי, סליחה על הספינים, סליחה, הבטחתי לכם שאספר לכם על אשתי המדהימה הזו, שאתם שואלים בטח את השאלה, רגע, היא נכה? רגע, היא לא נכה? רגע,
אם היא לא נכה, היא התחתנה עם מישהו נכה? רגע, רגע, האם מי התחתן עם מישהו נכה? מה זה אומר עליי? כאילו, דברים שלא כולם חושבים עליהם. אז אשתי היא נכה, מגיע לה פרס נובל שהייתי כבר כמעט 20 שנה. הנכות של אשתי היא שיש לה מכשירי שמיעה בשתי האוזניים, ושבלי המכשירים היא לא שומעת כלום, אני יכול לנחור בלילה, אף אחד לא ידפוק לי מרפק כזה או אחר, ושהיא מכשירים אז היא לא שומעת כלום, או יותר נכון היא שומעת את מה שהיא רוצה לשמוע, אבל זה נכון לגבי כל אחד ואחת. אבל אז עם אשתי, כדי לתקשר איתה, אפילו הילדים כבר למדו, צריך להגיע מולה ולדבר מולה וטיף עליה בצורה יותר איטית. וכי צריכה גם לקרוא שפתיים, גם לשמוע, גם לראות את השפת גוף. וזה מצחיק, כאילו, לכו תקראו את השפתיים שלי, זה סינית מדוברת, זה בלתי ניתן להבנה לקרוא שפתיים. אז הטריק הוא שמהר מאוד עברנו להתווכח בוואטסאפ, ואגב זה מעולה להתווכח בוואטסאפ או לריב בוואטסאפ, יש הוכחה לכל הוויכוח, הכל כתוב שחור על גבי וואטסאפ, הכל אחד מהצבעים שהוא אוהב בוואטסאפ, וזה כיף. אני מאוד אוהב לצחוקי הנכות שלנו, הבטחתי. אגב, סיפור קטן, פעם, לא פעם, אנחנו עדיין הולכים לאכול במסעדות, כי אני מאוד אוהב לאכול, וגם אשתי, ואז המלצר ניגש אליה, והוא שואל אותה מה אני רוצה לאכול. אז מה שהיא שמעה, היא שמעה משהו אחר, אז היא ענתה לו, המקום מקסים, מקום מורה. ואני נקרע מצחוק מהסיפורים האלה, כי הוא לא מסוגל להתמודד עם הנכות שלי, ופתאום הוא רואה מישהי שלא רואים עליה נכות, והיא לא עונה לעניין, וכי זה מה שהיא שמעה. ואני נקרע מצחוק, פשוט נקרע מצחוק. אבל אנחנו קצרים בזמן, ותודה, ואני רוצה לשתף אתכם איך הבאנו את הילדים שלנו לעולם, ממש בקצרה. אז אחרי שהתחתנו, הבנו שלפזית יש בעיה גינקולוגית שנקראת אנדומטריוזיס, שזה בעצם מחייב טיפולי פוריות. אז נכנסנו לטיפולי פוריות שנמשכו 8 שנים. 8 שנים של טיפולי פוריות, 34 טיפולי פוריות עד שקיבלנו את התשובה המיוחדת. וגם התשובה המיוחדת הגיעה בדרך מדהימה, כי באיזשהו שלב הבנו שאנחנו חייבים פונדקאית. אז אחרי 37, אחרי 30, בניסיון ה-34, ובניסיון השביעי על הפונדקאית, קיבלנו תשובה חיובית. והשיר הזה, שרשום פה בצד, זה השיר שליווה אותנו לאורך כל הדרך, נתן לנו את התקווה הזאת, ואני ממש מקצר את הסיפור הזה כי אין לנו זמן, אבל יש עוד מלא מלא דברים לספר לכם על התהליך הזה, ואת ליבי הבאנו באותו תהליך, הבאנו את אותו תהליך, הפעם בחו"ל, בתהליך פונדקאות בחו"ל, ובעצם זה תהליך מדהים להיות אבא לשני ילדים שהגיעו בתהליך פונדקאות. אנחנו מדברים על זה חופשי בבית, ואני רוצה לסיים ולהגיד לכם שאם הוכחתי לכם שאפשר להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי, אני מבטיח לכם זה קיים בכל אחת ואחד מכם. תודה רבה. תודה רבה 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 על סיפור מרתק, סיפור חיים מרתק, שאפשר להקשיב לך עוד, וזה נפלא שאתה משלב בזה הרבה הומור. נהדר, תודה רבה. ושוב, אני משתפת פה את ה-QR של ההרצאות, וכל מי שרוצה לשמוע את אוהד, את ההרצאה המלאה והארוכה והמעמיקה, ושנותנת באמת תקווה ואופטימיות, אז מוזמן לפנות אלינו למשרד, יש פה את המייל, יש פה את הטלפון, יש פה QR,
וכמובן מוזמנים לשמוע ולפנות עוד לעוד הרצאות רגע.